נוספת להיזכר בבני אבשלום. שערותיו נתפסו ברחמי ולא יצא לי לגמור את אבשלום. בני, בני, אני בונה את אפשרויות הרגשתי, הרחמים שוטפימי והרב האפשרי. רצונות התורשה ואב שלום שלא הושע. בגלגול אחר אב שלום יהיה אהובי, ואני אחוש זכרה כשאב שלום אהובי. תחושה גופנית או איך בטני ריקה מאב שלום. של כוכבים נופלים וחרב מכה במגנט עליבה. הרגשה מדייקת במתי לכם, והעלמה תנוח הרוח. לאן תיסעך?